כך זה נראה בחוף תל ברוך לפני 37 שנה, בעת מציאת גופתה של נאוה אלימלך, בסך הכל בת 12, אחרי שנעדרה 10 ימים. כוחות המשטרה החלו בחיפושים נרחבים כדי לנסות ולמצוא חלקים נוספים של הגופה. המראות שנחשפו לפני חוקרי משטרת מחוז תל אביב אז, זעזעו מדינה שלמה. זוג עגילים שזוהה הבהיר את זהותה של הנרצחת. בכך תמה פרשת היעלמותה של הנערה בת ה-12 מבת ים. מישהו ביצע כאן רצח אכזרי במיוחד. החוקרים אספו בזה אחר זה את חלקי גופתה שבוטרה. תחילה נמצא ראשה ארוז בתוך שקית ניילון. אחר כך חלקים אחרים. גם קציני משטרה מנוסים למודי זוועות ומראות קשים לא האמינו למראה עיניהם. היו השערות שאולי התנטלו לה על רקע המיני, אבל לא, איש לא סיפה לתוצאה כזאת. והאמת היא שזה מאוד נדיר לי על כל פנים בקריירה שלי, לא זכור מקרה כזה. כל צוותי החקירה שהוקמו מאז הגיעו למבוי סתום. לפני המים הייתה שערה, ואם זה מרחק של 25 מטר, אז סביר אתה יותר. אתה מדבר על סמך השערות, והפתולוג ידבר על סמך ממצאים. מאות נחקרו, ובהם עברייני מין סדרתיים, ועלה חשד גם לפיגוע לאומני. נגד אף אחד מהחשודים לא הושגו ראיות. ובכן, נאוה יצאה מביתה שברחוב רמב״ם מספר 15, היא הלכה לאורך רחוב רמב״ם, כפי שאנחנו רואים את זה בסרטוט. מכאן נכנסה לרחוב רוטשילד, אזור אולמי מוניטין, ועד שהגיעה לפינת הרחובות בלפור רוטשילד. באוגוסט 1998, 16 שנה אחרי הרצח, עצרה המשטרה את האחים עמוס ויהודה שלף בחשד לרצח, לאחר שפרודתו של יהודה התלוננה כי התוודה לפניה כי ביצע את המעשה. לא דובים ולא יער, הכל עלילה, עלילת שווא. של מי? אני לא יודע של מי, אני מאמין של גיסתי לשעבר. לא ייתכן לבוא ולהאשים אדם שניסר גופה של ילדה לפני 16 שנה, מבלי שיש להם דבר אחד לבסס את העניין. לא יכול להיות דבר כזה. האחים היו עצורים כמה שבועות, והמשטרה אפילו חפרה בחצר בית הוריהם. הממצאים לא העלו דבר, ומשפחת אלימלך שוב נותרה בלי תשובות. אני מרגישה כאילו אותו היום, אותו הרגע שמצאו את נאוה, שמצאו אותה, רצחו אותה ומצאו אותה, איזה היום אני מרגישה בדיוק אותו היום. אתמול לאחר 37 שנה, הפצע נפתח שוב, ואולי סוף כל סוף, בזכות התקדמות הטכנולוגיה, לתעלומה מהעבר, תימצא תשובה.